היי חבר'ה, כאן שוב תומר מוויסנס. אני רוצה להראות לכם עוד אפליקציה שעשינו בסרטון הבא. זה אפליקציה שנקראת Just Redirect. זו האפליקציה הזו שנמצאת כמובן בתוך דף VTools, בכתובת הבאה, תחת Get VTools Apps. זו האפליקציה הזו, Just Redirect. מה שהאפליקציה הזו בעצם עושה, היא נותנת לכם להעביר גולשים מהדף מעריצים שלכם לאתר מכירות שלכם, אתר רגיל שלכם, ערוץ יוטיוב שלכם, דף פייסבוק אחר, או בעצם כל הפניה שאתם רוצים שתקרה ברגע שהמשתמש לוחץ על הלשונית כאן. בהקלקה אחת שהוא ילחץ על הלשונית שאתם רואים שאני מסמן, הוא פשוט יעבור לאתר אחר שאתם קבעתם מראש. שימושים יכולים להיות כל מיני שימושים, למשל אם יש לכם, כמו שאמרתי, חנות וירטואלית ואתם רוצים להפנות החוצה לחנות, אם יש לכם איזשהו בלוג ואתם רוצים להפנות ישירות מהבלוג בהקלקה, אם אתם רוצים להעביר לאפליקציית פייסבוק שעשיתם, אם אתם רוצים להעביר לערוץ היוטיוב שלכם. בעצם כל פעם שאתם רוצים להעביר גולש החוצה, במקום לשלוח אותו ללחוץ על כתובת מסוימת או להקליד, בלחיצה אחת הוא יעבור לכתובת. אז בואו נראה איך משתמשים בה. הולכים ל-Redirect, Just Redirect, הולכים ל-Application Profile. אני לוחץ Go to App. אני בוחר את הדף אליו אני רוצה להוסיף, כאן אני אבחר את VTools Demo. Add Just Redirect. ונוסף לנו הטאב הזה, האתר שלנו, קוראים לו Our Website. ובתור מנהלים אתם תראו את פאנל הניהול הזה. רק מי שמנהל יראה אותו, בשביל להכניס את הכתובת אליו אתם רוצים שהמשתמשים יעברו. אתם מכניסים פה איזשהו כתובת, לצורך העניין כאן שמתי את הכתובת של היוטיוב שלנו, ערוץ היוטיוב. אני יכול לשנות איזה כתובת שאני רוצה, אתר חיצוני, ופשוט הגולשים יעברו אליו. אני לוחץ Let's Go, ו-Successfully Installed. אתם רואים למטה פה תמיד, יש לכם בקרה לראות לאן המשתמשים עוברים בהקלקה. אתם תמיד תגיעו לפאנל הניהול הזה בתור מנהלים. שוב פעם אני אומר, רק גולשים שלא מנהלים את הדף, קרי מעריצי הדף שלכם וכל גולש אחר, בהקלקה על הטאב הזה יעברו לאתר שבחרתם. אז זהו, זה כלי פשוט, מגניב, מדליק, שיכול לייצר לכם אחלה טראפיק לאתר שאתם מחפשים להעביר אליו גולשים מהפייסבוק החוצה. וזהו, כרגיל נלך לשנות השם, נלך ל-Edit Info, אני הולך ל-Apps, נלך ל-Just Redirect, Edit Settings, ומעבר לערוץ, מעבר ליוטיוב שלנו. Save, OK, View Page. וזהו, יש לנו טאב חדש, מעבר ליוטיוב שלנו. זה היה כזה פשוט, נגמר, כל גולש ילחץ על ההקלקה על הלשונית הזאת יעבור החוצה לאתר חיצוני. תתחדשו.